אוקיי, אז יש לנו משחק בין תאיר וורד, תאיר משחקת שחור, ורד לבן. מהלך מעט מוזר, בדרך כלל כשיש אבן של 3-4 אז היא יוצאת תקופה מהאבן של 4-4. בגלל שאת האבן של 3-4 אפשר לסגור עם עוד מהלך אחד. זה לפחות ההסבר הכי פשוט. בדרך כלל נראה את שחור מתקיף, אם הוא לא מתקיף כנראה שהוא ישחק את הסן רנסי. להתקיף מהכיוון הזה לדעתי זה לא אופטימלי. שבתור לבן הייתי פשוט מגיב. המהלך הזה למעשה גם עוזר לשמור לאבן הלבנה למעלה. אני לא רואה פה סיבה לשחק פינסר. פינסר נותן לנו תוצאה לוקאלית פחות טובה. כאן אין סיבה, זה לא שהצד ימין יותר חשוב. הם חשובים כמעט באותו המידה. וכרגע המצב הוא קצת טוב לשחור לדעתי. ושגם הג'וסקי הזה, בדרך כלל אנחנו נראה את לבן מוסיף מהלך. יכול את המהלך הזה. לדוגמה, זאת אפשרות אחת בתור לבן, הסיבה היא שנניח לא משחק כאן, המהלך הזה הוא מאוד מאוד כואב ללבן, למעשה אם לבן לא מגיב כאן בצורה כלשהי על שחור להוציא את האבן הזאת, לדוגמה ככה, ואז אפשר להקיף את לבן. ולבן אין יותר בסיס, שבדרך כלל אנחנו נראה את לבן מגיב כאן, וזה מה שלדעתי הוא היה צריך לעשות. שחור צריך להתקיף את הקבוצה הזאת עכשיו. העניין הוא גם שלבן אין ממש מהלך טוב ששומר. כאילו אם הוא משחק פשוט פה זה ממש איטי, אבל אין לו כך הרבה אפשרויות. גם המהלך הזה אפשר עושים תנוק, כי עדיין שחור יכול להוציא את האבן. בגלל זה כל כך חשוב ללבן להגיב כאן. אופן, המהלך הזה אפילו לוקאלית הוא לא כל כך טוב. בתור לבן הייתי משחק פה עכשיו. וג'וסקי שהוא די מעניש את שחור. עוד שאפילו, במצב הזה אפילו פשוט לשחק ככה נראה טוב ללבן, בגלל שיש כאן אבן נמוכה של שחור סוליד, לכן כל האזור זה לא חשוב בכלל. כלומר שאין בעיה לתת לשחור לשחק כאן. זה לא ג'וסקי. אפילו יכול להיות שגם זה מעניש, אבל אפילו נלך על הכי פשוט. בעיה שלבן משחק כאן, שחור צריך להגן איכשהו. אם הוא לא מגן, ובעצם הרי מה העניין? גם אם שחור משחק פה, כל פעם נראה את לבן מגן. ובמצב הזה, אם אנחנו משחקים את זה והוא מגן, אז האבן פה של C17 זה פחות מוגנת לנו, לכן זה פחות טוב. כן, בשלב הזה שחור פשוט צריך לשחק כאן, ועד עוד טעות קטנה מה שהוא עשה, ואפשר להמשיך לשחק. המהלך הזה הוא ממש רע, למעשה ברגע שלבן משחק כאן, אז שחור צריך להוסיף עוד מהלך, ועכשיו כבר לבן קיבל את כל הפינה. אם הוא לא מוסיף עוד מהלך, אנחנו נתקיף אותו. זה מהלך מאוד קטן. והוא גוטה. וגם אפשר להתקיף. כנראה, בוא נראה. זה משהו גם, אגב, זה הרבה יותר חשוב. וזה הרבה יותר חשוב. זה האזור הזה הרבה פחות חשוב משאר האזורים. נראה אם זה בכלל חי פה המהלך הזה. מה שאתה משחק? זו צורה לא טובה. יש כאן שתי אפשרויות מבחינתי, יש את המהלך הזה ואת המהלך הזה. וילך משהו בסגנון ככה. וכנראה ששחור יכול לחיות כאן. כאן לבן יגיב בצורה הזאת.
גם שחור יכול לחיות פשוט. אבל זה לא מספיק גדול לדעתי. האזורים האלה יותר גדולים. המהלך הזה עוזר ללבן. לא, זה פשוט לא עובד. כל משחק כאן עכשיו. שתי האבנים האלה הן מתות. כן? זה גם נראה טוב ללבן. כן, אז פוץ. זו טעות מאוד גדולה, והחתך הזה הוא ממש אוברפליי. עכשיו זה יכול להיות שעוד אפשר לחיות אם משחקים כאן. אז אולי אפשר לחתוך גם. בשלב הזה אפשר להוציא החוצה את האבנים בגלל הדבר הזה. שכאן סיכוי שהלבן חייב לחבר, אבל האמת היא שיש לו את המהלך הזה שזה די סנטק כלפי הפינה. כן, המצב ממש ממש רע לשחור. לא. לבן השיג בו פשוט הרבה יותר מדי. האמת שכבר לא הייתה לשחור כבר ברירה בשלב הזה. כן, זה צריך פה תוצאה ממש נוראית לשחור. יש הבדל מאוד גדול בין L17 ל-K17. עם L17 זה לא כל כך פשוט לחבר את האבנים עכשיו. לבן יכול לעשות חאנן. עדיין מסובך, אבל K17 יוצר הרבה יותר לחץ. כן, אני לא בטוח שאחרי L17, אני לא חושב שאחרי L17 צריך להגיב. אני הייתי מתקיף את האבנים פה. זה לא כל כך צורה מומלצת. יש לך אבן 4-4 ושתי האבנים האלה שהן יחסית קרובות, אבל הן לא מספיק קרובות בשביל לשמור על הפינה. למעשה, אם דבר נכנס עכשיו ל-3-3, הדבר הכי טוב ששחור יכול לעשות זה כנראה לשחק ככה. עכשיו לבן יכול לקחת סנטר אפילו. עכשיו בתור שחור אם רוצים להגן על הפינה זה המהלך הזה. זה נראה לי יותר גדול על האזור כאן. הפינה מאוד גדולה. כן, בשלב הזה כנראה שלבן יכול פשוט לחתוך מפה. הוא חתך. גם אני חותך כאן, שחור לוקח את האבן, אז עושה רושם שהפינה של לבן עכשיו. כן? אבל אם לבן מחבר, אם שחור מחבר, אז יש לנו פה את הסולם. מאוד יכול להיות שאפילו שחור חייב להוסיף פה עוד מהלך, אני לא בטוח. זה גם מאוד קשה, אני לא אתעכב עליו. צריך יותר קרוב לקבוצה החלשה. יש לנו גם את הפינה הסולידית של שחור שצריך להתרחק ממנה, אבל יש כאן אג'י שהאבן הזאת אפילו הופכת את זה יותר גרוע, האג'י הופך את האבן הזאת יותר גרוע בגלל שיש לנו את האג'י של המהלך הזה שבהם לשחק B5. אז ששחור מחבר, מהם את החיבור, מבטל את החיבור, שחור מתחבר לאבן כאן. עכשיו אם נחזור אחורה ונראה שאנחנו שיחקנו ב-D10 ונרצה לנצל את האג'י הזה, אנחנו רואים ששתי האבנים האלה קרובות מדי. כשהיינו רוצים, נניח אם האבן הייתה כאן, מבחינת האג'י כאן זה היה מושלם, כי אנחנו מקבלים את האבן הזאת. עכשיו יש לנו בסיס מאוד סולידי. גם האבן הזאת אפשר לנצל את האג'י. הייתי מצפה משחור לשחק פשוט כאן. זה עוזר לחזק את לבן. שחור יכול להמשיך. לא, זה יותר מדי לבן.
שחור יכול להמשיך כאן, אני לא רואה משהו רציני שלבן יכול לעשות, הדאבל טרי לא עובד. לא דאבל, סליחה, דאבל האני. זה הכי הרבה שלבן יכול להשיג פה. שאני הייתי ממשיך כאן. בתור לבן צריך פשוט לחסום מפה. זה סיפור אחר לגמרי. נניח ככה. או מפה. זה נראים הגיוניים. זה מהלך שהוא קטן מדי, צריך, אם כבר משחקים באזור זה או לחתוך מפה או לחתוך מפה. זה גם מהלך מאוד גדול. כן, המהלך הזה של לבן היה מאוד קטן. גם זה נראה לי ממש עצום, זה יכול להמשיך את הקבוצה השחורה בהמשך. בדרך כלל נראה משכחו כאן את הקפיצה, בגלל שהמהלך הבא של לבן הוא תמיד זה, ואז יש לו את האפשרות, או שהוא משחק כאן, שזה כנראה מה שהוא יעשה פה, או את זה. עכשיו הוא משחק את זה כאן, הסיבה היא, הבעיה עם המהלך הזה זה שאם יש לנו, אנחנו בדרך כלל רואים את הצורה הזאת, יש ללבן אבן פה, ואז לבן יכול להתחבר מלמטה. אבל בגלל שהאבן פה היא רחוקה יותר, הוא לא יכול להתחבר מלמטה. כן, הצורה הזאת יותר טובה מאשר הצורה הזאת שאנחנו רואים אותה הרבה פעמים, אבל עם אבן לבנה כאן. כי אפילו אם שחור בוחר לחבר כאן זה עדיף לו מאשר לעשות אותו אקסטנד, כי כאן יש לבן אפשרות, אם הוא דוחף, הוא יכולים עדיין, כנראה נעשה עדיין אקסטנד, ויש לו אפשרות לא לדחוף כאן, לעשות דברים אחרים, נותן לבן יותר אפשרויות. אוקיי. וואו. זו טעות די נוראית. מעדיף לשחק פה כמובן. ועד לצאת החוצה. כן, זה נותן לבן לשחור פשוט לחבר עכשיו. אוי. זה מוריד עוד זה הופך את השלוש האבנים האלה אפילו יותר כבדות. ככה יש לנו את האפשרות לעשות מכאן את האתר. כן, בשלב הזה כבר אין שום סיבה להוציא שלושת האבנים האלה, כי ממילא הקבוצה שחורה חזקה. אבל כן, השולדרית פה נראה הגיוני. עדיין אני חושב שהמהלך הזה עלול להיות יותר גדול. או לשחק אחד משני אלה. למרות שאחרי שכבר הוספנו פה עוד מהלך, אז החתכים האלה פחות גדולים. פשוט זה קצת מוזר. אבל אני יכול פשוט לשחק מפה אני חושב. מי שהרוויח פה זה לבן, לא שחור. אנחנו מחברים, זה כבר סיפור אחר. כן, גם כאן, זה לדעתי מי שהרוויח זה עדיין לבן. אני רוצה שחור הרוויח את שתי האבנים האלה, ולבן הרוויח את זאת ואת זאת. האבנים של לבן הרוויח יותר חשובות. זה משהו קצת מוזר, מצד אחד הוא לא שומר על האזור של שחור, מצד שהוא לא מספיק אגרסיבי כלפי המוער של לבן. אני הייתי מצפה אולי לקפוץ עוד אחד אם כבר. בצורה שהיא נראית רעה, זה נותן ללבן שני החתכים פה.
במינימום זה הופך את המהלך הזה לסנטה. אם שחור ממש רוצה לשמור על האזור שלו, מה שהוא לא רוצה כאן, זה יותר מדי קטן. אני בתור שחור הייתי קופץ לפה. אם רוצים לשמור אז או לדחוף או כאן, אבל זה קטן מדי. טוב, אני יכול פשוט לשחק ככה, הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב. כן, זה מהלך שפשוט אי אפשר לשחק אותו. מה היחיד שאפשר לשחק זה את זה. אני מניח שלבן יראה לנו למה אי אפשר. כן. פה לא יכול לשחק כאן מן הסתם. כן, שחור למעשה הפסיד פה המון. גם המהלך הזה הוא לא עושה כמעט כלום. לבן מאוד חזק פה, וגם פה שחור חזק. המהלך הזה צריך לשחק במקום אחר. לבחור איפה או כאן. בוא נמשיך. הולך, נניח צריך לחבר כאן. זה נראה הכי גדול. כן, שחור פה צודק, למעשה לשחור אין פה כמעט שטח, לבן היה צריך להמשיך לסגור את המויר שלו. או פשוט לשחק כאן, זה מהלך ממש עצום. הוא גם כנראה סוג של סנטר, אם שחור לא מגיב פה. בכלל לא בטוח שחור יכול לחיות. אני חושב שזה... אבל זה מת. זה מת. זה מת. זה מת. זה אמור למות. אבל זה מת. רגע. כן, זה מת גם. אני מניח שגם זה ימות. כן. למעשה המהלך הזה הוא גם סנטר. עכשיו אפילו אחרי ששחור מחבר פה אני עדיין לא בטוח. זה כנראה עדיין לא חי. כנראה עדיין לא חי. פה אמרו לי פה, זה כנראה קו, אני לא יודע, אבל זה מאוד מסובך. המהלך הזה הוא לא בכלל, הוא לא מפחיד בכלל את האזור של לבן, הרי ממילא אנחנו יכולים תמיד לקפוץ מכאן. כך שאם אנחנו רוצים להפחית, אז אפשר לעשות יותר אגרסיביים. זה לא מספיק אגרסיבי. הבעיה היא שלבן מאוד סולידי גם, ככה שאי אפשר, אין לנו פה אג'י לנצל כל האזור. אז המהלך היחיד שנראה לי שאפשר לשחק פה זה את זה. אני לא יודע דרך טובה להפחית כאן דברים. המהלך לא מבין. לבן צריך פשוט לשחק כאן. שחור נותן לו מתנה עם החילופים האלה. כי הגוונים השחורות לא עושות כלום, בזמן שהלבנות יוצאות עוד ועוד שטח במרכז. זה רע. בוא תרצו תחבר פה. קחת את שתי האבנים האלה בסנטה. ואז נשחק כנראה כאן. יש לך עוד אפשרות פה, שהיא תפק ככה, ככה. משהו בסגנון הזה, למרות שבשלב הזה
לבן יקריב את שלושת האבנים, ייקח את המרכז. הוא עושה את זה כאן בעצם. רגע, אין לנו פה סולם. אוקיי, תיקון טעות, מה ששיר רוצה לעשות זה לשחק את הסולם שעובד. אוקיי, בשלב הזה הדבר היחיד שלבן יכול לעשות זה לשחק כאן, ואז להגן. זה נראה אחלה לשחור. גם החיבור הזה נראה סביר. אבל זאת כבר טעות. כאן חייבים לחבר. לתת ללבן גם את המהלך הזה בסנט זה מאוד כואב. גם להתעלם זה כואב. זה לא מאיים כל כך הרבה. אם לבן לוקח זה כבר מחבר לשתי אבנים. אוקיי. לא בטוח לגבי זה. שחור יכול לנסות לנצל את החולשה של האבנים כאן. דוגמה עם המהלך הזה. לבן כנראה יצטרך כאן פשוט לקפוץ. כל מהלך אחר שהוא ינסה לעשות עם האבן שהוא כרגע שיחק. נניח זה. רק יעזור לנו לתפוס את האבנים כאן. עכשיו הזה לבן יכול לשחק פה. כן, יש לנו סולם. אז יכול להיות איך להמשיך לשחק כאן, ועכשיו אם לבן מגיב אנחנו כמובן יכולים לחתוך. שבין כה וכה שחור יזכה להיכנס לתוך המורך של לבן. עכשיו המהלך הזה לא כל כך טוב. מצפה כאן או לאכול את האבן או לדחוף עוד אחד. כן, לבן, שחור היה מאוד נחמד עם לבן. עד שזה קרה. אבל נספור את הליברטיז. אני חושב שלבן יכול לשחק פה. ללא ספק. כל לבן שיחק. וואו, זה הבדל כל כך עצום. כל האבנים האלה מתות עכשיו. לבן חייב לשחק פה, אין שום אפשרות אחרת. גם בגלל שהוא משחק פה המשחק פחות או יותר גמור. כי כל האבנים השחורות מתות. למעשה, הדבר הכי שחור יכול לעשות פה זה לשחק את זה. וללכת ככה. עכשיו הוא חי, אבל לבן הרוויח. עכשיו על זה שחור הרוויח המון. זה הוא יכול עכשיו להיכנס לתוך המולך. הוא גם הרוויח אבל. האמת שהוא צודק. היא צודקת. טוב, כשיש כל כך הרבה אבנים שחורות באזור, גם זה נראה מפחיד. קודם יש לנו דרך לטפל בזה. אולי מכאן ואז ככה. מה יש לנו את זה בסנטה? עכשיו שנוכל אבל נראה מת. אפילו משחקים מכאן אז זה עדיין מת. בואו נחפש עוד משהו רגע. 1, 2, 3, 4, 5. יש לי בעיה עם העובדה שהמהלך הזה הוא סנטה. למרות שאם לבן עושה פה פשוט חנה
איי. אני חייב לחבר. רגע. שחור מתחבר פה, אבל הוא יכול לחבר רק את האבנים האלה. אם הוא משחק כאן, אז הוא מת. בווריאציה הזאת... רגע, אז בואו נשחק את זה. עכשיו שחור לא יכול לחבר. רגע, הוא יכול. יכול? לא, הוא לא יכול לחבר. עכשיו לשחק כאן. ואז לבן חי. אז אם יש לנו אפשרות בתור שחור, אז משהו אחר. אני חושב לעזור, להתחיל עם זה לא כך יעזור. רגע. זה עלול לעזור. רגע, בוא נחזור לווריאציה הקודמת. יש שחור משחק כאן ולבן עושה הנה. אנחנו יכולים להתחבר, זה סלף אתרי. אוקיי. עושה רושם. רגע, אם אנחנו מתחילים מזה, שחור לא יכול לשחק פה, כי הוא מת. ואם שחור אוכל, זה לא... אני כנראה יותר לשחק פה. באמת, שזה נראה עובד ללבן. אוקיי, אחרי שהבנו את זה, ככה לבן חי, זה בטוח. זה בטוח. מה שאומר שאולי אם שחור מתחיל עם המהלך הזה, אז זה מצב שונה. לא נשחק פה, אנחנו קופצים. אני חייב לשחק כאן. הוא משחק את זה. הולכת להיות פה בעיה של ליברטי זה לבן, אני חושב. לא, ככה לבן חי. ככה לבן חי. לא, יש פה, הנה, יש פה בעיה של ליברטי, אי אפשר לתפוס את האבנים האלה בגלל שזה סלף אתרי. טוב, פסק הדין שלי זה שאם שחור משחק פה, לבן מת. ויש שהוא סירק כאן, אז לבן יכול לחיות. אבל הבעיה שהלבן סירק כאן, במקום לשחק את F2, אז הוא לא יכול לחיות יותר. אבל E1, כנראה שיעזור ללבן לחיות. כי החילוף הזה עלול לא לשנות. יכול להיות שהוא לא משנה כלום, יכול להיות שלבן עדיין מת, אבל אם לבן משחק פה כאן, אז לבן חי. כן, פה זה פשוט מת. המהלך הוא זה. יכול להיות שזה רק... לא, זה לא סקי, זה לא סקי אפילו אם שחור מחבר כאן. בגלל שהאבנים האלה, יש להם רק ליברטי אחד בפנים. שבסופו של דבר, לבן יהיה חייב לחבר כאן וזה לא סקי. אבל בגלל ששחור משחק פה, אז לבן יכול לשחק כאן. וזה עלול מאוד להיות סקי עכשיו. כן, עכשיו זה נראה כמו סקי. זה סקי, אין... זה אפילו לא סקי, לבן... שחור פשוט מת. במהלך הבא לבן יכול לשחק את זה. שחור מת, לשחור אין שום דבר לעשות. הוא משחק כאן, מתחברים, עדיין מת. צורה מתה של שחור. צורה חיה של לבן בעצם. אבל שלבן יכול לחיות, אבל הוא לא שם לב לזה.
אוקיי. כן, זה כמו שאני ראיתי אותו, אבל הבעיה עם הקו הזה הוא שאם שחור משחק אותו ומנצח אותו, שחור מקבל המון, יותר ממה שהוא יכל להפסיד, בגלל זה קו שאני לא התייחסתי אליו. זה קו שלבן לא יכול לשחק, שחור צריך לשחק כאן. ועכשיו, היה שלבן משחק פה, שחור פשוט מת. יכול שהוא לא מת, רגע בוא נראה. יכול שטעיתי. יכול להיות שתהיה כאן בעיה. כן. רגע. אוקיי. טעות שלי, זה פשוט עובד. יש כאן אתרי, פה יכול לאכול את האבנים האלה. אז למה שחור? למה שחור שיחק כאן? וואו, המהלך הזה כל כך... למה צריך לבחור עכשיו? או שהוא מציל את האבנים האלה ומציל את כל זה. כמובן לא יכול להרשות לעצמו. הוא מחבר כאן, הוא מציל את כל זה, שגם את זה הוא לא כך. טוב, הוא יכול להרשות את זה לעצמו בגלל... רגע. מצב למטה... אגב, המצב למטה כמובן יותר גדול מכל מה שקורה מצד ימין למעלה. בהנחה שלבן חי פה, חור אמור להוביל כאן, כן, חור אמור להוביל כאן. פשוט אי אפשר להתקיף את הקבוצה הזאת. לא שחור תפס את המהלך הזה, שחק פשוט הגן. זה קצת מאוחר. לבן פשוט יחיה, שחור פשוט יחיה כאן עכשיו. כיוון המהלך הזה יש בו יותר רעש בגלל שנותן ללבן את האפשרות לשחק. האמת שזה קו פה, זה פשוט קו. שחור לא יכול לשחק את המהלך הזה. זה פטרי. כן, המהלך הזה יוצא לנו קו. אבל אם שחור משחק במקום זה את S19 אין לנו קו. פשוט חי. לבן לא יכול לחבר כאן. אוקיי. טוב, נראה שכנראה חושבים שתיהן חושבות שלבן כאן מת, למרות שהוא לא. שתיהן חושבות שזה חי, לא יודע. אני מניח שנראה בהמשך המשחק מה הן חושבות לגבי זה. אני חושב שתיהן חושבות שזה מת. זה מוזר. כן, טוב, ורד בטוח חושבת שזה מת. תאיר אולי לא בטוח. כן, תאיר לא חושבת שזה מת. אם היא לא חושבת שזה מת, אז היא צריכה, והיא צודקת, צריך לשחק כאן. לא? אוקיי, שתיהן חושבות שזה חי. וואו. זה מדהים. אז בעצם, ורד לא רק שהיא חשבה שזה חי, היא חשבה שזה חי אפילו אחרי ששחור משחק כאן. לא, תקנו אותי אם אני טועה. בזמן שכל מה שיכול להתיר בשביל האורג זה לשחק את J1. אוקיי. טוב, לא, בעיה שזה מת אז המשחק גמור לגמרי. נכון? כן, המשחק גמור. המשחק גמור. הגיעו לספירה. בואו נראה בכמה, 11:30. כן. טוב, משחק טוב.